האם יש לדבר פחות בשבת? כי נגענו בזה לפני שבוע. תשובה, כן. כמו שכתוב, שלא יהיה דיבורך של שבת, ודבר דבר. נסוח יצחה ודבר דבר. שלא יהיה דיבורך של שבת, כדיבורך של חול. אומרים התוספות שבת קי"ג עמוד ב', פירש בקונטרס, כגון מקח וממכר, ואין יראה לרבינותם. דה, כבר נפקא ממסור הפסחה. אלא, אומר רבינותם, כדאמר בויקרא רבה, רבי שמעון יוחאי, הווה לאמא סבתא, אמא זקנה. דהבת משתיה סגי, שהייתה מדברת הרבה. אמר לה, אמא, שבתא הוא, עכשיו זה שבת. שתקה. משמע שאין כל כך לדבר בשבת, כמו בחול. ובירושלמי אמרינן, בתורה התירו שאלת שלום בשבת. כמובן, הוא הוכיח את אמו דרך כבוד. לא, ככה כתוב בפוסקים. לא לומר, אבא, אתה עושה עבירה. אבא, כתוב שזה... בתורה התירו. כי שבת... זה יום קדוש לשם. אז לא צריך לדבר, אלא להיות קשור לריבונו של עולם. כמובן, דברי תורה ודאי אפשר. כי תישא את ראש בני ישראל לפקודיהם. וחטבו ונתנו איש כופר נפשו להשם לפקוד אותם ולא יהיה בהם נגף לפקוד אותם ורש"י שם דיבור המתחיל ולא יהיה בהם נגף שהמניין שולט בו עין הרע והדבר בא עליהם כמו שמצאים בימי דוד שאלה מה משמעות המילה עין הרע בכוונת רש"י עין הרע זה הסתכלות רעה. מסתכל רע על דברים, על אנשים וכן הלאה. עכשיו, מה הבעיה אם אני סופר אנשים? אנשים הם לא מספרים. אנשים, כל אחד הוא יחיד ומיוחד. אנשים, כל אחד חייב לומר בשביל נברא עולם. זה לא מספרים. גם כשיש מניין, סופרים אצבעות או פסוק. גם הכהנים במקדש ספרו אצבעות. בצבא סופרים, התפקד. אפשר לומר שסופרים מספרים, ולא אנשים. אנשים לא סופרים. זה כאילו אני אומר, יש פה ארבע. ארבע מה? ארבע שולחנות. אחד שולחן, אחד כל ציר של דלת, אחד אהבה ואחד שכחה. זה לא נדבק. ארבע מה? ולכן לא צריך לספור. מזון דוד ספרו, זאת הייתה טעות. אמנם פה לא מסתכלים רע על הבן אדם, אלא זה גם נקרא רע, שחושבים שבן אדם
פה מספר. הדבר בא לחלות בני אדם. אתה מחלה בני אדם על ידי עין רע, אז זה מחלה בפועל בני אדם. האם עדיף להשתמש בגמרא בצורת דפוס ישנה שהיא פחות נוחה משום עמל תורה? עמל תורה הכוונה שאדם שובר את הראש להבין את הדברים, להתעמק בדברים, להקשות, לתרץ. זה עמלה של תורה. אבל לא חייב להיות עמלה של תורה במובן שקשה לקרוא או דברים כאלה. אף על פי שגם לזה יש ערך. אבל לא כתוב ליזום. מה שכתוב כך היא דרכה של תורה. מה אם המזורה תשתה והארץ תישן ובתורה תעמל? אומר רבינו עובדיה מברך תנורה, אם, כלומר, אם מזדמן בלימוד התורה שלך דברים כאלה, אל תפסיק לימוד תורה בגלל זה. תמשיך ללמוד. אבל אדם לא חייב להרגן לעצמו שיהיה קשה. כמובן, לא צריך להגזים. כמו שכתוב באחד מהראשונים, שעשירים בישיבה היה להם שולחן עגול מסתובב. פה גמרא, פה רמב״ם, פה שולחן ערוך. אומר אותו ראשון, תראה, הגזמתם. אפשר לחשוב שזה כזה כבד. לכן, אדם לא צריך להגזים, ואם קשה לו הלימוד, לא צריך לשים לב לדבר הזה. כמו רב אשר לומד תורה, ויהיה לו פצע ברגל, ובזה שתת דם, והוא לא שם לב לדבר הזה, לא אכפת לו, וכולו. תורה שלמדתי באף נתקיימה לי. אף הכוונה קושי, כעס. אבל זה הכוונה שרבו כועס עליו. אומר מה, אתה לא מבין, וכולו וכולו. אמנם חידושי ערים אומר שאחד ממטרות הגלות זה ללמוד תורה מתוך קושי. איזה קושי? קושי הפרנסה. כי בימות המשיח המעדנים יהיו מצויים כאפר, וכן הלאה וכן הלאה. אז לא להפסיד את המעלה הזאת. גם הרמב״ם אומר, כל אדם מישראל חייב ללמוד תורה, בין אני, בין עשיר, בין שלם בגופו, בין בעל ייסורים, בין נשוי, טרחה של ילדים, בין רווק, טרחה למצוא שידוך, וכן הלאה. כלומר, אדם לא יכול להשתמט בגלל שזה קשה. וריבונו של עולם, אם הוא מחליט,
הוא מסדר שיהיו קשיים. אבל אדם לא צריך לסדר לעצמו קשיים. אלא המעלה של תורה, זה בגלל שהסוגיה קשה, צריך לשבור את הראש. האם אפשר ללמוד בגמרות סוטנשטיין? כן. קודם תלמד גמרא, תשבור את הראש. אחר כך תלמד רש"י, מתאים, לא מתאים. אחר כך תלמד תוספות. אחר כך עוד כמה, ואז תסתכל שם. לא בתור קיצור דרך. המעלה של תורה. הרי אפשר היה לכתוב את הגמרא יותר פשוט. כמו למשל הריף, שכתב פשוט. אז למה הגמרא היא לא תהיה ריף? מחלוקת, דעה כזו, דעה כזו, זה הפסק. אלא הגמרא רוצה שאדם ישבור את הראש בעמלה של תורה. אבל זה העמל הלימודי. אין צורך גמרא שקשה לקרוא, עד רבה כתוב אותיות מהירות וכן הלאה וכן הלאה, שזה דבר טוב. אבל אם אדם הוא עייף וזה וזה, לא לשים לב אלא ללמוד. כן. אין מצווה מדאורייתא צורת הדף. אבל לא ראוי לשנות צורת הדף כדי לא לשבש את הזיכרון החזותי. אבל הגמרות של שוטנשטיין הן לא משנות צורת הדף. אבל בי ש... אין בזה איסור, מה... וכי יש קדושה לעיר וילנה ולדפוס שהדפיס דווקא ככה, אבל לא לשמש. ידוע, הרבה פעמים אדם זוכר משהו שלמד בספר, מביאים לו אוצר חדשה, הוא לא מצליח למצוא, כי הוא זוכר, זה למטה. כמה שורות לפני הסוף, בסד ימין, והוא לא מוצא. האם מי שהיה לו נס חייב לעשות סעודת הודיה? סעודת הודיה, אין לזה מקור. לא בתורה, לא במשנה, לא בגמרא, לא בראשונים. אגב, באחרונים, אני חושב שהמשנה ברורה מזכיר את זה רק פעם אחת. אני לא מדבר על קורבן תודה. קורבן תודה ודאי זה חובה. אז מה יעשה אדם שרוצה להודות לשם? יעשה תשובה. יגיד תהילים. ייתן צדקה. יותר טוב לתת צדקה לרעבים שאוכלו, מאשר לעשות סעודת הודיה, להאכיל שבעים. אבל בסעודת הודיה אומרים דברי תורה. אמר דברי תורה זה ודאי טוב. אז תאמר, דברי תורה, בלי סעודה. מה צריך סעודה? אנשים, תשים מים לשתות, וכן הלאה. לא חייבים לאכול כל היום נונסטופ. כל ישיבה וכל דבר, אוכלים, אוכלים. אז עדיף. גם אנשים, נזכרתי. האם אפשר לתת מסך כספים כדי לארגן? ובשביל חייל שנהרג בקרב, ריצה. האם בשביל חייל
אני יודע, חדר, וכל מיני דברים. מסר כספים זה לניים. תן כסף לניים. זה לאלה עילוי נשמת החייל יותר מכל מיני דברים אחרים. אני רוצה לשאול. האם אותו הדין הוא גם על סיום מסכת? סעודת של סיום מסכת? סיום מסכת, חייבים לעשות סעודת סיום. לומדים את זה מבית המקדש. שכששלמה המלך גמר לבנות, הוא עשה סעודת סיום, שזה סעודת מצווה. אז מסיימים מסכת, או מסיימים את התנ״ך, או מסיימים ספר מהר"ל, זה לא משנה. הרי לומדים בבית המקדש, בית המקדש הוא לא מסכת, הוא קודש. אז יש חובת סעודת מצווה. אבל גם סעודת מצווה, זה לא אומר שחייבים לאכול טונות. אוכלים משהו מיוחד. רבי צדוק הכהן מלובלין היה צם כל יום. וכל יום עושה סעודת סיום מסכת. שבת, שתי מסכתות. גם שבת, גם עירובין. בסדר, אנחנו לא רבי צדוק הכהן. וכולו. אז אפשר לעשות, חייבים לעשות סעודת מצווה. אבל לא כתוב שזה חייב להיות ברבורים וסלב ודגים. יכול להיות גם דבר קטן, מיוחד, וזה בסדר. אם יש עודף כסף, תן לרעבים. האם הספר ראש מילין הוא סגולה, סגולת שמירה לחיילים? כי הדפיסו קטן קטן, גודל גפרור, עטיפת ניילון, לתת לחיילים. קודם כל, צריך לדעת שעם קדושתו של ספר ראש מילין יש סגולות יותר טובות. למשל, תרי"ג מצוות. נכון? אפילו כתוב בקמא שמי שצריך לשלם נזקים לילד, צער, ריפוי, בושת וזה, אם נשלם, זה ייבלע אצל ההורים. אז קונים לו דבר בלתי מתכלה. קונים לו סגולה. אני יודע, חפץ ששורד. איזה דוגמה אומרת הגמרא? ספר תורה. כן, אתה רואה שהתורה זה הסגולה הכי גדולה שבעולם. אם כל קדושת ספר ראש מילים הוא לא יותר קדוש משבת כשרות, תפילין, תפילין וכו' וכו'. לכן, אין צורך בכל הסגולות, אלא צריך לקיים מצוות, לעשות תשובה ועוד ועוד. עכשיו, זה נכון שפעם הרב ציודה נתן את הספר הזה למישהו. ככה שמעתי וכבר נראה זה נכון. נו, מה נו? פעם אחת. אבל החיילים היו אלפים אלפים. ולא שמענו שהוא נתן אלפים אלפים. לא שמענו. הוא לא אמר, הוא לא עשה, בירך את החיילים וכו'. כלומר, זה היה מקרה יוצא דופן. בבא, מטרה קופלמת, עמוד ב', שלא מורים הלכה, מתוך מעשה, וגם לא מתוך הלכה. מה זה מתוך הלכה? אמירה תיאורטית. בשיעור הרמב״ם פוסק ככה. זה לא אומר שזה נפסק אחרי שיטות הפוסקים. ולא מפי מעשה. ראיתי שהרב עושה את זה, אז מה? אבל אתה לא יודע את הסיבות, את הנתונים.
תשובת רבינו אברהם בן הרמב״ם. אתה לא יכול לפסוק הלכה על פי מעשה, בלי לחקור מה הנתונים שנעשה המעשה הזה. כמו שסבא שלי שם לב שהדודה שלי מכיוון אבא, סבא מצד אמא, אבא, כשהיא מכשירה את הבשר, היא מדליקה נרות. הוא אמר, אין דבר כזה, אבל אמא שלי עשתה. ומה מטבח הוא שאל, היה חלון? לא. זהו. נגמרה כל הקושיה. ומעשה בבית כנסת, כשהיו עוברים מקום מסוים, היו קוראים. אמר הרב, אין דבר כזה. חקר, עשו עבודות תיקון. הייתה קורה, אז היו מתכופפים כל פעם שעברו. כלומר, אי אפשר לפסוק על פי מעשה, בלי שאתה יודע את הנתונים. מה שנקרא בחוק הבינלאומי, רציו. כלומר, הסברה שיש בזה. אז הרב ציודה, פעם הוא נתן, לא יודע למה, אלו סיבות. הוא מעשה שבא אישה בוכה. מה בוכה? קנינו מדיח כלים, כן. ובעלי מתנגד שישתמשו בו. אמרתי, למה? יש על המדיח עין הרע. אמרתי, ומי שוטף כלים בינתיים? אני, עם הידיים הפצועות. לקחתי קמיה ואמרתי, תדביקי את זה על המדיח. מאיפה היה לי קמיה? חמת יום הכיפורים הדביסו, קטנים קטנים, ומישהו זרק, הייתה הרי מהמאה, אסור לזרוק, לקחתי. הדביקה על המדיח, ואתם יודעים מה קרה? הוא פעל! מכאן אתה מסיק? שום דבר. נו מה, רחמנות עליה. אילו לא נותן. אני זה קמיה. אבל אי אפשר על פי זה להכריע. זה לא שכל יום אני מחלק מאות. אף אחד לא ראה אותי. זה מקרה. יוצא דופן, עוד מקרה אחד, כי אני רוצה לשאול. הספר שנתן הרב צבי יהודה לחייל הוא סבא של חבר, ואותו סבא נתן את הספר לחבר שנלחם עכשיו במלחמה עכשיו. בסדר גמור, מעולה. אבל לא... זה צריך להיזהר. ורבי עקיבא אמרו לביתו שיום שהיא מתחתנת היא מתה. מאוד לא נעים, אבל היא התחתנה. ובבוקר היא קמה, היה לה סיכת ראש, תקע בחור בקיר בין אבנים, משכה, היה נחש. זאת אומרת, כשהיא דחפה היא הרגה את הנחש. אמר רבי עקיבא, נגזרה עליה המוות על ידי הנחש. תספרי לי מה עשית בחתונה. באה אישה ענייה, עמדה בפתח, לקחתי את המנה שלי ונתתי לה. אמר לה, עשית מצווה גדולה, צדקה, וצדקה תציל ממוות. זה סגולה. לכן, להיזהר מכל הסגולות האלה, אלא לקיים תורה ומצוות ושלמות וכו'. הרב ציודה נתן ראש מילים, היה לו סיבה. והוא נתן לבנו, ולא לנכדו. בסדר גמור. הרי זה בא מהרב ציודה. כן, שאלה אחרונה. כן, הרב צבי טאו הזדעזע שעושים דברים כאלה. זה לא שייך.
גם הדפיסו ראש מילין, פורמט קטן עם פירוש. מחלקים לחיילים. אבל זה אי אפשר לקרוא. וגם ראש מילין, זה ספר עמוק, שכמעט לא מבינים כלום. והרב קוק, בסוף ראש מילין, מצטדק. למה הוא כותב ספר שלא מבינים כלום? הוא אומר, עכשיו מלחמה, מלחמת הראשונה, העולם הראשונה, צריך, סודות, עליונים, נשגבים וכו'. קיצור, לא לומדים תורה מפי מעשה. ומעשה, שהיו אנשים עובדים, הלכו לאכול, היו מפקידים את הציוד שלהם, הם היו עובדים, אני יודע, נגרות, אצל אלמנה. יום אחד הלכו לאכול, אחד אמר, לא צריך להביא לה, אני לא רעב היום, אני יושב. עברו אנשים, חתונה, מיד שם אצל אלמנה ורקד איתם, וזה נגנב מאלמנה. אמר בדין, לא צריך לשלם. הוא לא צריך לשלם. זה מחלוקת. שומר שמסר לשומר, הוא חייב או פטור. כי אפשר לומר, אני סומך עליך. אני לא סומך על מישהו אחר. אתה לא יכול למסור למישהו אחר. ופה הוא פסק, פטור. אם כן, אתה רואה ששומר שמסר לשומר, פטור. כך היה בבית דין. לא, כי פה כל יום מפקידים בידי אלמנה. אז הם לא יכולים לומר, מחדוסון לא סומכים עליה. אז מי שלא יודע את הפרט הזה, משתבש עם הפסיקה. טוב, עד כאן.